עם האדום כל אחד כזה עם האדום זה הגילים. לא תפלו במקום האחרון. אני יכולה להגיד אם ניתן לו מנה. אפשר. ברוכים הבאים לישראל. מזיק כפיים. אריאל, 22 מעלות, מזג אוויר מהיר ללא רוח. ניסה נעימה. תודה רבה שהחזרת אותנו. תודה רבה. כבוד לנו. את קולו שלנו ממש מכל שלושת הצוות. ילי ואווה מודים לך ולצוות מד"א. וגם מאיה. מעריכים מאוד באמת את הכל ואת הנכונות ואת יודעים שזה מעלה. תודה לך. פה ורציתי להגיד תודה גדולה מעומק הלב לאלי בין שהגיע כמו מלאך באישון לילה, שלף אותנו ולקח אותנו במבצע מדהים, מתוקתק לשדה התעופה. אלי ממש סחב אותנו ואת המזוודות ודאג פשוט שהכל יעבור באמת בקלות ובנינוחות, ובעיקר בתחושת הביטחון שלנו שפשוט נעלמה אחרי כל כך הרבה ימים לבד. אז שוב תודה לאלי, תודה לגיל, גיל מדהים מדהים, הוא עושה איתי שיחות ב-SMS ושכנע אותנו לעלות על הטיסה. תודה רבה, באמת תודה.